אז אנחנו כאן במושב רשפון. אבא שלי, שגם הרבה שנים נוסע בלילות לשווקים ומשווק סחורה, היה ממליץ לי על חקלאים, עם מי לעבוד בהתחלה. ומשה הוא אחד מהם. חקלאי זה כמו שאימא לילדים. אתה צריך שיהיה לך נשמה, אתה מגדל את השתיל כמו שאתה מגדל ילד. אם אתה מדבר איתו, משקיע בו, משקה אותו, מזבל אותו, ואומר לו, חמוד שלי, אני צריך גם לחיות. אז הוא מדבר איתי בחזרה, וזה נותן לי את טעם החיים. קודם כל, אני למדתי בית ספר חקלאי במקווה ישראל. הייתי בצבא בנחל, אני רוקד מגיל 7. הבאתי הראשון לארץ לפני 20 שנה את הגזר הצבעוני. גדל סלק צהוב, סלק לבן, סלק אדום ארוך וסלק ספירלה. מגדל במיה הודית, אני מגדל שועית תאילנדית. סוגים של דלאות. גידלתי עגבניות, גידלתי פלפלים, הייתי מגדל 50 דונם קולרבי, מה לא גידלתי? היום אני מתעסק בצנון, בזה, הכל באיזי עם 2 פועלים, לא צריך יותר. צריך תעסוקה ובריאות, בריאות, בריאות. אתה רואה? זה צנון אדום רגיל. זה צנון שחור. הצנון הלבן, צנון אבטיח. בפנים אדום, אבל על הזמן. וואו. זה הצנון הירוק. איזה סאונד. זה בפה, אל תפחד, קצת חול, מה? טעים, עדין, לא חריף, שאני אוהב את זה. האמת מדהים, אני שם את זה היום בסלט. אז במסגרת הפעילות שלנו, אנחנו מנסים להביא את החקלאים הכי מיוחדים, ושעם הכי הרבה נשמה, ושעושים את הדבר בכיף, ומביאים משהו מיוחד לעולם הזה. ומשה הוא דוגמה מושלמת למה שאנחנו מנסים לעשות. אכפת לו שהם ירוויחו ויהיה להם פרנסה. וכל האנשים היום צרי עין, ואני מפרגן לצעירים. למה אם לא יהיה צעירים שיעבדו, בעוד 10 שנים לא תהיה מדינה ולא יהיה מי שיעשה כלום. זה לא מצב שיהיה חי.